טוב אז ערב טוב לכולם הסלחייה אנחנו יודעים שלסיכור ולאופי הסיכור של כל אירוע שמתרחש, בין אם הוא פוליטי, חברתי, אישי, יש השפעה על איך, איך הסיפור נתפס בעיני המתבונן, בעיני הצרכן שמקבל את הסיפור הזה, בוודאי כשהסיפור קשור למה שקורה בשטחים, זה אזור של קונפליקט ומלכתחילה הוא מלא ב... דעות מאוד מורכבות, קצת דעות מוקדמות ראשונות, לא, לא תמיד מדויקות. ומידע, או במיוחד היעדר מידע, ומידע מוטה, שבדרך כלל כשאנחנו אומרים מידע מוטה זה מידע שאמור לשרת את הקבוצה ההגמונית, הקבוצה השלטת, בדרך כלל משפיע על האופי שבו נתפס, נתפס הסכסוך הזה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ויש מי שגם אומר שבגלל האופן שבו הקבוצה ההגמונית מעבירה את המידע על, ה על הסכסוך הזה הוא נתפס באופן מסוים וכשהוא נתפס באופן מסוים הוא משפיע על העמדות שהאנשים מגבשים על אותו סכסוך ויש מצב גם שהוא מעכב את מציאת פתרון שיכול להוביל אולי לסיומו של הסכסוך אז הערב יהיו איתי כאן לידי שני כתבים מאוד מאוד בכירים. אני אתחיל באישה שביניהם, שירין יונס, עיתונאית מאוד בכירה שעבדה בכלי תקשורת מרכזיים, בין אם זה בבי.בי.סי, בסקיי ניוז ובאבו דאבי. היום היא באחד, אולי תחנת הרדיו המובילה בחברה הערבית, כתבת מאוד בכירה. שירין ילידת עארה תושבת ירושלים וחברה מאוד טובה שלי בבקשה שירין. <אף> וברק רביד שהתחלנו אולי קצת כמתחרים במתישהו בשנות האלפיים אני בוויינט ובמעריב <אף> כשהיינו יותר צעירים ברק כמובן עבר בהארץ 13 והיום הוא הכתב המדיני הבכיר של וואלה אז אני שמח שאתם פה תודה רבה שבאתם. ואני אתחיל איתך שירין, למעשה אני אתן את אותה שאלה לשניכם. בואו נתחיל מזה, אתם בתוך העשייה, אתם בתוך הסיקור של מה שקורה בשטחים ובזירה המדינית. מנקודת המבט שבו אתם רואים את הדברים וכשאתם רואים איך אותו אירוע שאת מסקרת ואתה מסקר איך הוא נתפס בתקשורת המסרים את התקשורת שאמורה לשרת את הקבוצה ההגמונית ערב טוב לכולם אני מאוד נרגשת להיות איתכם הערב תוך כדי קורונה כי אנחנו עדיין בסבב הזה הארוך מאוד של הקורונה אם אני הבנתי נכון עלי אתה שואל לגבי הסיקור התקשור, התקשורתי של הסכסוך בתקשורת הישראלית הממוסדת איך אני מסתכלת על זה ברשותך אני רוצה להרחיב לא להכליל אבל להרחיב אם אני אדבר על התקשורת הישראלית אז אני לא אדבר רק על הממוסדת כי בעניין של הסיקור של הסכסוך הישראלי פלסטיני אני רואה גם אני מכלילה או לא מכלילה בעצם מרחיבה ואני כוללת את הרוב הגדול של התקשורת גם סליחה גם המסחרית הישראלית מבחינת איך שהיא מסקרת את הסכסוך זה אותה דרך למעט כמה עיתונאים וכמה עיתונים אולי או אתרי תקשורת שהם לוקחים את צד אחר או אובייקטיבי Uh, התקשורת הישראלית באופן כללי היא תקשורת uh, מאוד uh, ביקורתית, מאוד אובייקטיבית, uh, אבל כל זה גם מאוד משפיעה על uh, החברה הישראלית כולה וגם על מקבלי ההחלטות. אבל זה רק בהקשר של הפנים ישראלי וזה לא בהקשר של הסכסוך הפלסטיני ישראלי. כשזה נוגע לסכסוך הפלסטיני ישראלי או הישראלי פלסטיני, מה שתרצו, התקשורת היא, לדעתי, רוב, רובה של, רוב רובם של כלי התקשורת הם מגויסים לטובת השימור והשמירה על התדמית הדמוקרטית הליברלית של מדינת ישראל. וזה לדעתי זה עבודה מאוד מאוד ארוכה. בת הרבה שנים ש, של הממשלה, של הצבא גם, של משרד החוץ, של כל מיני גורמים בתוך ישראל. כשאני התחלתי את העבודה שלי ב-2001 אז אני הרגשתי שגם בתקשורת הישראלית, גם בתקשורת הבינלאומית, מתחילים להיות מושפעים מהעמדות הרשמיות של המדינה ושל הממשלה בקשר לסכסוך. הממשלה כל כך השקיעה בהרבה משאבים כדי uh, שהתדמית uh, של מדינת ישראל והתדמית של כל מה שקורה תוך כדי הסכסוך המתמשך הזה uh, uh, תהיה לטובתה של מדינת ישראל. ולמה אני מתכוונת? כשיש לנו uh, דובר בערבית בצבא, זה התחיל לפני אביחי אדרעי, אני חושבת שהוא uh, מפורסם, בתקופתו של איתן <אח> ערוסי, לפני ההתנתקות אפילו. זאת השקעה אחת. דוברי ראש הממשלה, דובר ראש הממשלה בערבית שעבר ממשרד החוץ בערבית אז היה להם דובר והעבירו אותו למשרד ראש הממשלה גם לתקשורת הבינלאומית, באנגלית הם פנו דרך דוברים הרבה עיתונאים דוברי אנגלית שפונים, שמנצלים אותם אני לא מוצאת מילה אחרת כדי להעביר את הנרטיב הישראלי של הקונסנזוס או של הממשלה כדי, uh, uh, בהקשר של הסכסוך. אז uh, לצערי, איך שאני מסתכלת, מבחינת הכמות גם של ההופעה הפלסטינית בהקשר של הסכסוך, <coughs> במהדורות החדשות, בכתבות, ואני לא רוצה להכליל, אבל אני מדברת על הרוב, מבחינת הכמות היא כמות מאוד מצומצמת וקטנה. מבחינת האיכות, וגם זה לצערי, uh, התקשורת הישראלית כמו הרבה, לצערי גם באופן כללי כל כלי התקשורת מחפשים תמונות של דם ומתי שזה קשור לביטחון זה אטרקטיבי יותר, אבל במיוחד בתקשורת הישראלית, אם לא מדובר בפיגוע, באירוע ביטחוני, במשהו, אז זה פחות מסוכר, ואם זה מסוכר אפילו רק מנקודת מבט אחת, נקודת מבט של מדינת ישראל, של ממשלת ישראל. מבחינה אחרת, לדעתי, דיברנו על הכמות, על האיכות, לדעתי זה בגידה בערכים של התקשורת. כשאתם הולכים לאוניברסיטה ללמוד תקשורת או כשמישהו רוצה בכלל, כי אני לא למדתי תקשורת, אני למדתי מדע המדינה, אבל אני פניתי בסוף, עבדתי בתקשורת. כשאתה לוקח על, על עצמך את האחריות הזו להיות עיתונאי, אתה חייב להיות אובייקטיבי כמה ש... אתה יכול במקסימום אפילו שאתה אז אובייקטיבי וזה לא מה שאני רואה לצערי מבחינה אחרת זה יוצר משהו שלא רק בגידה במקצוע עצמו או בערכים של המקצוע בגידה בציבור שאתה פונה אליו כי בעת שאתה מעביר לו דברים שהם לא ממש ממש מדויקים, בעת שאתה מעביר לו ידיעות שהן לא ממש לוקחות בחשבון, שאתה לא לוקח בחשבון את הצד השני, את העמדה האחרת של הצד השני, לא משמיע את הקולות של הפלסטינים, לא תוך כדי הכתבה בריאיון, לא אחרי הכתבה בריאיונות באולפן. אז אתה בעצם משלה את עצמך ומשלה את הציבור שלך ומה שקורה אחר כך יכול להיות שאתה תמצא את עצמך או מול אה, משהו שמתפוצץ לך אה, בפנים בסוף או משהו גם שהוא יכול להיות אה, סיכון אסטרטגי אה, למדינה שאתה מסקר אה, בתוכה למדינת ישראל אז אה, למה אני מתכוונת או שאנחנו הולכים לכיוון של מדינה דו-לאומית בסוף אנחנו מוצאים את עצמנו שם בלי שידענו, בלי שידענו את הציבור שאנחנו בדרך לשם, בלי שהעברנו את כל מה שקורה אה, אה, בתוך הצד השני, או שבכלל כאילו אנחנו הולכים לכיוון של אלימות גם פתאום אנחנו בתוך אירועים ו... אנחנו נגיע לאיך צריך לראות, יש לנו עוד שאלות, אז אל תעני בבת אחת על כל השאלות. רביד, אני אגיד אליך. תודה רבה. אני רק רציתי להגיד שהתמונה ששירין הציגה, היא הציגה את זה בצורה מאוד עדינה והמצב הוא הרבה יותר חמור. וזה אני מה שרצה להגיד לך שאני מה שאני מה שהרגשתי איך את מציגה את זה בצורה מאוד ב... ב... בלשון מאוד דיפלומטית בין השאר כיוון שזה לא קשור מה ששירין הציגה לגבי אז ה... כשאתה עונה על התשובה תענה גם על איך אתה חושב שהסיכוי היה צריך להיראות לא, לא אז אני אגיד עוד פעם אני חושב שזה לא רק הד... מה ששירין תיארה זה כאילו רק איך מסקרים את הכיבוש כן אני חושב שזה בכלל רוב הסיקור בתקשורת הישראלית הוא, הוא, הוא גם זה הרי אותו סוג אותו, אותה בעיה היא גם ב, בתוך מדינת ישראל כן בסיקור של כל מי שהוא לא יהודי כן זה לא זה לא רק בגדה המערבית וב, ו, ו, ובעזה הבעיה היא הרבה יותר חמורה אני דווקא חייב להגיד שאני אם, אני כן אהיה קצת אופטימי ואני אגיד שלפחות בתוך החברה הסיקור של התקשורת הישראלית תקשורת המיינסטרים נקרא לזה אפילו התקשורת היהודית כן נקרא לזה ככה של החברה הערבית בחודשים האחרונים אני חושב שכן אני רואה איזשהו שינוי לטובה ואני מקווה שזה באמת מגמה ולא סתם במקרה אבל זה נראה שיחד עם ה... אגב חלק גם משינוי פוליטי יותר גדול במדינה התקשורת היא בסוף חלק מזה של יותר לגיטימציה למעורבות של הציבור הערבי בפוליטיקה ואני חושב שגם זה כן בא לידי ביטוי קצת בסיקור התקשורתי לדוגמה בהפגנות אום אל פחם לפני שבוע ולפני שבוע, שבועיים אני חשבתי שהסיקור היה אה, אה, אני הופתעתי לטובה מהסיקור בתקשורת המיינסטרים היהודית לאירועים באום אל פחם אה, <coughs> אבל אה, אני חושב שהבעיה שה, היא כשמדברים על, על סיקור הכיבוש Uh, הבעיה ואפילו רמה יותר רחבה מזה סיקור המרחב שבו אנחנו חיים, כן? המזרח התיכון בכלל, uh, לרוב uh, הסיקור של ערבים בתקשורת המיינסטרים הישראלית זה או um, או כשבאמת יש מלחמה, פיגועים, דברים כאלה שזה שוב זה דברים אמיתיים כן? זה לא שמישהו ממציא את זה uh, או כשזה כל מיני אייטמים על uh, חומוס על uh, uh, הרקדנית הבטן במצרים שהיה איתה משהו וכל מיני אייטמים שהם בגזרת מה שמשודר במהדורת החדשות אחרי תשע בערב שזה כבר החלקים הרכים יותר של המגזין ואני ראיתי את זה הרבה גם בדרך שבה סוקרו הסכמי אברהם שברוב התקשורת הישראלית הם סוקרו דרך כתבי התיירות שעשו כתבות על הטיסות לדובאי ודרך כתבי הכתבים שנסו לעשות כתבות על הברזים מזהב בדובאי ועל הלמבורגיני ברחובות ולא על, ולא על תרבות ולא על מי האנשים שאשכרה גרים שם כן? וזה חלק מהרעות החולות בתקשורת הישראלית בכל מה שנוגע לכיבוש אני אומר לכם עוד פעם אני אספר לכם סיפור שלא קרה לפני המון זמן סיפור שקרה לי בחודש יולי האחרון שבעיני היה לא פחות ממדהים כי הוא מראה על מגמה וכשעוד סוגיית הסיפוח הייתה על הפרק אני לדעתי אחד היחידים בישראל שסיקר את הנושא הזה בתקשורת המיינסטרים בטלוויזיה בוודאות אני הכתב היחיד שסיקר את הנושא הזה באופן שיטתי ו ועקבי ואני זוכר שבא, זה לא היה ביולי זה היה ביום שגנץ ונתניהו חתמו על ההסכם הקואליציוני והם חתמו על ההסכם הקואליציוני זה היה באיזה תשע וחצי אז כבר נגמרה המהדורה והיו צריכים לעלות למהדורה מיוחדת כי זה בכל זאת אירוע חדשותי גדול והתקשרו אליי וזה היה עוד כשהיינו בקורונה אז אני הייתי משדר בגלל שלא היינו באים כולנו לאולפן כדי להימנע מהדבקות אני הייתי משדר מהמרפסת בבית בטח ראיתם את זה ואז התקשרו אליי אני ישבתי אכלתי ארוחת ערב כבר התקשרו אליי אמרו לי עכשיו תפתח את המצלמה תעלה לשידור טוב מהר מהר התארגנתי וזה אמרתי על מה אתם רוצים שאני אדבר אתה תדבר על הסעיף בנוגע לסיפוח בהסכם בה הקואליציוני טוב בסדר גמור עכשיו בטלוויזיה זה לא כת כתבה בעיתון ובמיוחד גם בשידור חי אתה הרי פעמים כשאתה מדבר זה כמעט כמו איזה זרם תודעה אתה, לא, אתה לא תמיד יודע לסדר בדיוק את הדברים שאתה אומר כאילו שאתה כותב כתבה ואתה קורא אותה לפני שאתה שולח אותה לעורך ואתה פחות או יותר מסודר אתה הרבה פעמים מדבר במין שטף כזה כי גם העורך צועק לך באוז, באוזנייה ואתה, ויש לך כולה ארבעים שניות גם לדבר אז זה לא מי יודע מה ואתה צריך בארבעים שניות להסביר מה זה הקטע הזה של הסעיף של הסיפוח ואני זוכר שעליתי לשידור ואמרתי משהו בסגנון, לא יודע אם אני נצטט מילה במילה, אמרתי שלפי ההסכם החל מה-1 ביולי נתניהו יוכל להביא להצבעה בממשלה או בקבינט סיפוח של חלקים בגדה המערבית הכבושה. ולא, וכאילו, ולא, אני אפילו בזמן אמת אני לא חושב שאפילו שמתי לב למה שאמרתי, כאילו לא ייחסתי לזה חשיבות בכלל. זה כאילו לא... טוב, עברה עבר, עבר יום ובבוקר התקשר אליי מנכ"ל חברת החדשות ישראל טוויטו שהוא גם העורך הראשי ואמר לי מה, מה זה הפרובוקציה הזאת בשידור אומר לא, לו, אני מה שלא הבנתי מה הוא רוצה מחיי, זה היה איזה תשע בבוקר, אני אומר לא, לו, לא, על מה אתה מדבר? איזה פרובוקציה בשידור, מה, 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 מה קרה? לא, מה שאתה אמרת, הגדה המערבית הכבושה וזה, אמרתי לו, תשמע, אני חייב להגיד לך שעד שאתה לא, עכשיו התקשרת, אני אפילו לא שמתי לב שזה מה שאמרתי, דיברתי וזה. אמרתי לו, אבל מה הבעיה? לא, הגיעו תלונות, אמרתי לו, מי, איזה תלונה הגיעה? מישהו שלח מכתב תלונה לנציב תלונות הציבור של הרשות השנייה. עכשיו נציב תלונות הציבור של הרשות השנייה, אני רק רוצה לספר לכם, זה אדם שכל תפקידו הוא להעביר מכתבי תלונה לכלי התקשורת, לקבל את תגובת כלי התקשורת ולהעביר אותה חזרה למתלונן, אין, אין, לו שום, אין, לו שום, אין לו שום משמעות חוץ מזה, זה, זה גוף חסר שיניים ש, שגם אין לו, באמת, זה... אמרתי לו, טוב, אז מישהו שלב מכתב תלונה, מה קרה, לא, מה זה, אתה, אתה... טוב, הוא אומר לי, טוב, תכתוב תגובה למתלונן. טוב כתבתי תגובה אמרתי בשידור הגדה המערבית הכבושה כיוון שזו האמת ונתתי אז זה היה רק השורה הראשונה ואחרי זה כתבתי איזה לדעתי עשרה סעיפים שמסבירים מדוע איך נתניהו בנאומו באו"ם בשנת 2014 אמר כינה את האזור הגיאוגרפי הזה כהגדה המערבית וגם בנאומו ככה וככה ובית המשפט העליון קבע ככה וככה ומדינת ישראל פועלת לפי אמנת ג'נבה הרביעית לא משנה איזה 500 מילה תגובה טוב יום אחרי זה אני שואל שלחתם את התגובה אמרו לי לא שלחנו בסוף תגובה אחרת אמרתי מה התגובה שלחתם אמרנו שלחנו תגובה שזה חופש הביטוי שאמרתי אבל מה זאת אומרת אני לא הבעתי דעה זה לא, הוויכוח לא היה על האם זו דעתי או לא, אלא האם זה נכון או לא עובדתית. לא, זה מה שכתבנו שזה הבעת דעתו. עברו כמה ימים, היה לי עוד איזה סיפור מאוד מעניין על הסיפוח, אני לא זוכר בדיוק מה, מה זה היה, לדעתי משהו על דיון בבית הלבן על הסיפוח, ושלחתי אותו לדסק מראש כי אני שידרתי אותו מאולפן שבו, זה לא מהאולפן הגדול שבו אתה יושב ואתה צריך או לקרוא מדף או מהראש אלא זה היה מאולפן קטן ברמת החייל ששם היתרון זה שיש לך טלפרומטר אז אתה יכול ממש לכתוב את המיל... מה שאתה רוצה להגיד זה יותר, יותר מדויק אז שלחתי את הטקסט כדי שיכניסו אותו למחשב כדי שיהיה לי את זה בטלפרומטר ואז מתקשר אליי עורך המהדורה הוא אומר לי תשמע זה אחלה סיפור וזה אבל יש לי איזה בקשה קטנה. הוא אומר לו מה הבקשה? הוא אומר תגיד אכפת לך להגיד במקום הגדה המערבית להגיד יהודה ושומרון? אמרתי לו למה זה חשוב לך? אז הוא אומר לו תראה שלא חבל שהסיפור הסיפור כזה טוב חבל שהוא סתם ילך לאיבוד בגלל איזה משהו שולי אמרתי לו תגיד זה באמת חשוב לך? אז הוא אומר כן כן זה חשוב לי, אמרתי לו תראה אם זה חשוב לך אז אני ממליץ לך שתלך לחדר ההלבשה, תלבש חליפה ועניבה, תיכנס לאולפן ותשדר את הידיעה איך שאתה רוצה. טוב הוא לא הבין את ה... כאילו אני גם אמרתי את זה קצת בצחוק, כן כאילו לא ניסיתי, לי, כי ניסיתי כאילו במין חצי בדיחה להעביר את הנקודה שלי, הוא לא כל כך הבין. בקיצור נוצר מזה סקנדל נוסף וכולי. וכעבור כמה חודשים אני פוטרתי <laughs> <laughs> מערוץ 13, אבל זה, זה, אני סיפרתי לכם את כל הסיפור הזה כדי להסביר לכם עד כמה עד כמה המצב הוא הרבה הרבה יותר חמור ממה ששירין סיפרה, כי היום היכולת, ושוב אני לא איזה, זה לא היה, זה, לא הבעתי איזה עמדה רדיקלית, כן? כן לא אמרתי לדוגמה בשידור שישראל היא מדינת אפרטהייד שאני לא יודע מה מפירה את זכויות האדם של הפלסטינים בשטחים כן על אף שזו עובדה כן אבל זה לא מה שאמרתי באמת אמרתי משהו שעד לפני כמה שנים בכלל לא, לא היה נחשב ל, ל, לבעייתי אוקיי ובאותו מידה אני יכול להגיד לכם כיום היום בטלוויזיה מסחרית בטלוויזיה מסחרית עוד בקצב הזה בקרוב אי אפשר יהיה להגיד את המילה התנחלויות אוקיי אי אפשר יהיה להגיד התנחלויות אוקיי אין כבר לדוגמה פעם קראו לכתב שמסקר את המתנחלים קראו לו כתבנו בשטחים או כתבנו לענייני לא אפילו לא התיישבות התיישבות זה מה שקוראים לזה היום פעם קראו לזה כתב המתנחלים אוקיי היום זה ההתיישבות חלק קוראים עכשיו גם התיישבות הצעירה כן יש אבל התנחלויות זה כבר נהיה כמעט משהו שאתה לא יכול להגיד בטלוויזיה מסחרית, אוקיי? כנ"ל אגדה המערבית, הכיבוש בכלל זה... זה ביג נו נו. אז, ו ו ו ובסוף עדיין הציבור הישראלי, חלקים גדולים ממנו, הציבור היהודי, אוקיי? חלק גדול ממנו, במיוחד אנשים, אני לא מנסה, לה, לא רוצה להעליב אף אחד באייג'יזם, כן? אבל בסוף רוב האנשים מעל גיל שצופים בטלוויזיה זה שכבה שנגיד אנשים בגילאי 50 פלוס. אוקיי? Okay, וזו שכבה מאוד מאוד גדולה, והם כמעט לא... כל השיח שהם ישמעו היום בטלוויזיה מסחרית הוא, הוא שיח שהוא לא ימני, הוא שיח שהוא אולטרה ימני. תודה רבה. אתה ענית גם חלקית על השאלה הבאה שלי, איך... על הקשיים שאתם נתקלים בהם, אבל שירין, לפני שאני רוצה לשאול אותך על הקשיים שאת נתקלת בהם, את דיברת על חשיבות להביא את הצד השני. עכשיו, כמי שסיכרת... את הצד הראשון, האם את הבאת את הצד השני, כאילו האם הבאת את הצד הישראלי לצופה הערבי באותה מידה, באותו איזון, ובקצרה, כי יש לנו עוד סבב עם הקהל, מה הקשיים העיקריים שנתקלת בהם בעבודה שלך? טוב, בעניין השאלה הראשונה, האם סיקרתי את שני הצדדים, אני, מכיוון שעבדתי עם כל מיני ערוצים ערבים וגם בין לאומים שדוברי ערבית דוגמת בי-בי-סי בערבית לפני זה הייתי באבו דאבי אחר כך הייתי גם בסקיי ניוז בערבית אז אני יצא לי לסקר את שני הצדדים דרך כלל הייתי ממוקמת בירושלים במערב העיר ירושלים אבל גם סיקרתי בתקופה מסוימת את עזה ואת הגדה המערבית אז לדעתי מה שצריך להיות הוא לסקר את שני הצדדים כמה שאפשר להיות אובייקטיבי מה שקורה בתקשורת הישראלית אני אני עצמי הצלחתי בוא נגיד ב-90 אחוז כי תמיד היה לי איפה שיש לי סיפור אה, במזרח העיר ירושלים יש לי את התגובה הישראלית למה שקורה שם אם אני מדברת על בניית התנחלות חדשה או על מאחז חדש בתוך העיר העתיקה מה שנקרא אז יש לי את הצד אפילו של המתנחלים עצמם וזה בכל הרשתות והתחנות והתח, כי אין, אין לי אם אני אובייקטיבית אם אני מעבירה את שני הצדדים אין לי מה להפסיד כי הרי כל מי שצופה ורואה את הכתבה יודע איך הוא אה, בסוף מגבש את הדעה שלו אבל יודע מפה איך זה הולך מי הכובש ומי הכבוש או הנכבש אז אה, הקפדתי כמה שאפשר אני בזהות שלי כעיתונאית אני ערבית פלסטינית אבל גם וברור שיש לי את העמדות שלי אבל ניטרלתי בשעה שכתבתי את הכתבה בשעה שערכתי שראיינתי ניטרלתי את עצמי מכל הסיפור וקשיים הזה וקשיים מיוחדים שאת זוכרת קשיים מיוחדים כל עוד אתה מסקר מתוך ישראל אז יש לך את התלות הזאת והקשר עם משרד ראש הממשלה עם לשכת העיתונות הממשלתית עם ה... אותו כרטיס לעם, מה שנקרא תעודת העיתונאי שאנחנו מקבלים. שאם את לא מסקרת טוב אולי ייקחו לך ש... אותו? יש לך את זה, אף אחד לא יבוא ויגיד לך. מי לקחו אותו לך, או שנתיים אז בסדר. הנה, יש דוגמה, אבל אף אחד לא יבוא ויגיד לך, אנחנו לוקחים לך את הכרטיס באופן כל כך ברור, אבל זה תמיד בשיחות הטלפון שאתה מקבל, למשל איך שהייתי בסקיי ניוז אני זוכרת שזה היה אולי ב2017 ותתקן אותי הסיפור של הבחור עבד אל פתאח א-שריף אותו סיפור שהתגלגל לסיפור של החייל לאור עזריה באותה שנה פשוט מאוד בחור פלסטיני שניסה לדקור חייל עם סכין נוטרל ואחרי שנוטרל והוא היה ממש ירוי והיה וידוא הריגה, סיפור של החייל שגם ראש הממשלה וגם שר הביטחון אז איווט ליברמן כולם תמכו בו וזה הגיע לבית המשפט אבל אז קיבלתי שיחת טלפון ממשרד ראש הממשלה למה את אומרת ומספרת על הבחור עבד אל פתאח א-שריף ולא אומרת שהוא ניסה ולא אומרת בהתחלה שהוא ניסה לעשות פיגוע או לדקור חייל הם רצו אפילו שאני אגיד לפני שהוא נפטר, לפני התוצאה של כל הניסיון הזה של הפיגוע, שהוא ניסה לעשות פיגוע לפני שאני אומרת שהוא נפטר. וחוץ מזה, כאילו, הרבה דברים שאתה נתקל בהם, שגם משפיעים על אופן הסיקור של כל הסכסוך ועל התמונה השלמה שאתה מקבל. ברגע שאני מבקרת בעזה, לאחרונה, הפעם האחרונה הייתה ב-2004, אני זוכרת שמ-2005 או 2006, אחרי החטיפה של שליט, מנעו מעיתונאים בעלי קרט... מיוני 2007? יוני 2007, אי אפשר. ש... אי אפשר. אז איך אני יכולה להעביר את הסיפור הזה של העזתים בתקופה שכל שנה היה לי חודש בעזה, ממלאת מקום של הכתב ה... ראשי שם. גם בגדה המערבית, אם יש כתר, אם יש זה, אתה מנסה לדבר עם החיילים, החיילים, לא מכניסים אותך, אין לך תמונת מצב על מה שקורה שם. חוץ מדברים יומיומיים שהם ממש מקשים וכל כך שאלות, למה אמרתם ככה ולמה לא אמרתם ככה. אם אתם רוצים ראיון עם ראש הממשלה או עם השר הזה אז עדיף ככה שתתחילו להגמיש את הסיקור ואת איך שאתם מתייחסים לדברים. למרות כך אני הקפדתי ואני מדברת על ערוצים שהם ממש הקפידו על הצד השני של הסיפור. בין אם זה התחיל עם הצד הישראלי אז אתה חייב להשלים בצד הפלסטיני וההפך הוא נכון. תודה שירי. Altyazı M.K.